נתחיל. אז קוראים לי עומרי אבדי, אני זה ששלחתי לכם עכשיו את הקובץ, קובץ עזרים, אז מי שלא ראה עדיין תסתכל, שיוריד, אנחנו נשתמש בו, הפחות בחלקו במהלך הסיור. טוב, אז קודם כל תודה לעמית שהזמין אותי לסיור, אנחנו חברים הרבה מאוד שנים, אבל אני לא תמיד קל למשוך אותי לעשות סיורים, אז תודה שסחבת אותי בסופו של דבר לעשות את זה. הסיור הזה קצת מורכב מבחינתי, לא בגלל שאני לא מכיר את החומר, אלא בגלל שאני יותר מדי מכיר את החומר. עשיתי את הדוקטורט שלי בארכיאולוגיה על קברים, על מערות קבורה וקבורה בבית שני, ולכן הסיור הזה רובו אני אספר בו דברים שלמדתי בדוקטורט, וגם דברים, כל מיני חידושים או רעיונות או השערות לגבי הקברים פה במערות, בגן הסנהדרין, בבית הקברות הזה, וגם בסוף נגיע גם למערת האשכולות, שם יש לנו חידה מאוד מעניינת שאני רציתי להראות לכם ולדון בה ולדבר איתכם עליה. אז יכול להיות שאני אשכח מהדברים, כי בכל זאת עבדתי על זה איזה 5 שנים על הדבר הזה, אז לא בטוח שאנחנו נדבר על כל הדברים וכל העזרים ששלחתי לכם, לא בטוח שאני אשתמש בכולם, אבל אני אשתדל לתמצת כמה שאפשר. אז נתחיל במרחב שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים עכשיו באזור שמצפון לירושלים, מצפון לירושלים העתיקה, קרוב מאוד לצומת בר אילן, והרחוב הזה שממשיך פה מכיוון צפון לכיוון דרום, זה רחוב שמואל הנביא. הרחוב הזה הוא דרך קדומה גם, כן? שממשיכה לכיוון שער שכם. אם נמשיך מזרחה, יש לנו את שכונת רמת אשכול, גבעת המפטר, הגבעה הצרפתית והר הצופים. הערים הצפוניים שסובבים את ירושלים. כן, אם נמשיך צפונה, יש לנו את, יש לנו נחל צופים, את נחל צופים, ומאחוריו יש את רכס רמת שלמה ושועפת. האזור הזה, אזור סלעי, בסלע גיר קשה וטוב לחציבה. בימי הבית השני, התקופה הזו, התקופה של הפריחה של סוף ימי הבית השני, זאת אומרת סוף מאה ראשונה לפני הספירה ובעיקר מאה ראשונה לספירה, הייתה תקופה של שגשוג גדול בארץ ישראל, במיוחד ביהודה ובמיוחד בירושלים, וכל זה היה סביב הבניין של בית המקדש ועלייה לרגל, כן? יהודים מכל העולם עלו לרגל בימי הבית השני, זאת אומרת יש כאן עשרות אלפי מבקרים בשנה, העיר הזאת היא נבנית ושוב נבנית, וחוץ מבית המקדש, שאני מאמין שכולכם יודעים, שנבנה על ידי הורדוס, אז כל השיפוץ של ירושלים, בעצם זה כל ירושלים, היא הפכה להיות חלק מההרחבה הזאת של בית המקדש, והופכת באמת להיות עיר מקדש. ולכן יש כאן הרבה מאוד אנשים שמגיעים לכאן, והעיר הזאת היא עיר מאוד גדולה, ועם הרבה מאוד מבקרים. לבניין העיר הזאת ובניין בית המקדש, הר הבית, צריכים אבני בניין. החציבה של האבנים לבניין של כל הפרויקטים האלו היו מכל הסביבה, אבל בהרבה מאוד ממצאים מעידים על מחצבות דווקא באזור הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. האזור הזה שממש קרוב אלינו, ממערב, יש לנו את אזור ההייטק שקוראים לו הר חוצבים. אז הר חוצבים לא, זה שם מודרני אמנם, אבל המחצבות היו פה גם בעת החדשה. זאת אומרת, זה סלע גיר קשה, נראה לי מצורת ורדים, אם אני לא טועה, שהוא היה מאוד איכותי לבניין. אבל לא רק שהוא היה איכותי לבנייה, אלא גם הוא היה קרוב לירושלים, אנחנו נמצאים 2 קילומטרים משער שכם, כן? ועוד יותר חשוב, אנחנו נמצאים טופוגרפית יותר גבוהים מאזור ירושלים. אז אם אני רוצה להוביל לירושלים אבנים, נוח לי דווקא מכאן,
כן, באזור של ירידה, וחוקרים של רשות העתיקות, במיוחד מורן חג'בי, הוא חפר פה לא מעט מחצבות מימי הבית השני, וחלק מהמחצבות הוא רואה את הסימנים של האבנים הגדולות שהוציאו מכאן, והוא טוען שזה אבנים לבניין הר הבית. יכול להיות גם מרצפות ורחובות גם, חוץ מהם לבניין. ובאמת זה נשמע מאוד הגיוני שמכאן דווקא העבירו את האבנים לבניין הר הבית וירושלים כולה. לא, נערת יפקיהו זה מקום קטן בתוך ירושלים, קרוב לירושלים. אני לא יודע מתי הוא יכול לתאם עכשיו מחצבה, אבל זה משהו קטן. עתירי, אנחנו מדברים על תקפים אדירים של מחצבות. אדירים שלא רק מגיעים פה, אלא גם דורכים לרכס השני, רמת, רמת שלמה, גם שם היו מחצבות, באזור שואפת. נמצאו פה שטחים אדירים של מחצבות. אם אנחנו מדברים שאזור רוממה, אם נלך מערבה, כן, אזור, כל האזור שקרוב יותר את החיים המרכזית, אז שם גם היו מחצבות. טוב, עכשיו, מה עושים עם המחצבות האלו, עם השטחים האלו שהשתמשו בהם למחצבה? השימוש הנוסף שלהם זה לבניין קברים. כן, אז הרבה מאוד מהמחצבות האלו הפכו בשימוש משני גם להיות בתי קברות. או שקוראים, כמו שקוראים לזה, את הארכיאולוגים נקרופולים, כן? עיר המתים של העיר ירושלים. עכשיו, ירושלים של ימי הבית השני, כמו שאמרתי לכם, הייתה מאוד מאוד גדולה, עם הרבה הרבה מאוד מבקרים, והעיר הזאת דרשה הרבה מאוד קברים. עכשיו, משהו מוזר זה שמוצאים פה אלפי קברים מימי הבית השני, אלפי, אני אדייק את עצמי, אלפי מערות קבורה מימי הבית השני בירושלים. יש את הספר של בועז ליסו ועמוס קלונר מ-2003, שהם לקחו את כל החומר בכל המערות קבורה שיש בסביב לירושלים, בשלוש קילומטרים סביב לירושלים, ותיעדו אותם, כן, גם מהמאה ה-19 וגם עד 2003, ובעצם הם סקרו פה כמעט 1,000 קברים. אבל לפי דעתי המספר הוא אפשר כן, רגע, אנחנו עוד שנייה נדבר על הקברים האלה, כי זו תופעה מרתקת. אבל הקברים האלו כנראה היו בכמות הרבה יותר גדולה, כן, אפשר להגיד שהייתי מכפיל את המספר פי 4, פי 5, זאת אומרת אולי 4,000, אולי אפילו 5,000 קברים, כי רוב הקברים האלו נהרסו לאורך הדורות, רובם אף אחד לא דיווח אליהם ופשוט בנו עליהם, ויש הרבה מאוד קברים שעדיין מכוסים עד היום. יש המון מערות קבורה שהיום בכל הבנייה שסביב ירושלים מוצאים אותם פתאום, כן? לא, אסור לדבר על זה, אבל מוצאים הרבה מערות קבורה. זאת אומרת, כל המרחב פה מסביב אלינו שוקק במתים. כן. לא, אנחנו מדברים על סביב כל ירושלים. ואם עכשיו נפתח את את הדף עזר שהכנתי, דפי העזר, אפשר לראות שיש לנו מפה עם מערות קבורה, כן, עם כל הנקודות שסביב ירושלים עם מערות קבורה. שהשקף יהיה פתוח אצלכם ואז לא נוכל לאבד אותו. זה השקף השני, כן, רואים את המפה של ירושלים ויש סימון של ירושלים הקדומה, כתוב ג'רוזלם, כן? וכל הנקודות מסביב אלו מערות קבורה מימי הבית השני. וזה רק מפה חלקית מאוד של כל המערות האלו. זה מתוך האלף של אביגד ו... כן, של בועז ליסו וקלונר, כן, זה כל האלף שלנו. עכשיו, אם נלך לשקף הראשון, תסתכלו על השתי הגרפים שכאן, זה לא אני עשיתי אותם, זה מחקר של פאוסט וזאב ספראי, שמראים את הם חיפשו את כל אתרי היישוב וכל אתרי הקבורה מכל התקופות, כן, בארץ ישראל, שנחפרו בחפירות ארכיאולוגיות שהן לא מכוונות, זאת אומרת חפירות
הצלה, מה שנקרא, שאם אתה בונה בניין, חופרים שם. אז זה די אקראי כל הממצא שלהם. מה שהם מצאו זה שיש תקופות, כמו למשל התקופה הפרסית, שכמות הקברים וכמות המבנים, היישובים שהם מוצאים, היא די דומה. כן? אנחנו מסתכלים על השקף העליון, הכחול והצבע הצהוב המקופקב הזה, די דומה. עכשיו, בשקופה ההלניסטית, פתאום אתה רואים עלייה חדה בקברים, ובתקופה הרומית הקדומה, כן? זאת אומרת, מהראשונה לספירה, פתאום רואים הרבה יותר קברים מאשר אתרי יישוב. עכשיו, אני רוצה לשאול, מה קרה? קודם לא מתו אנשים? הרי אנשים מתו כל הזמן. איך פתאום אנחנו רואים קפיצה בכמות הקברים דווקא בתקופה הזאת? ועוד יותר, בשקף התחתון, רואים את הכמות האדירה הזאת של הקברים דווקא באזור ירושלים. זאת אומרת, בירושלים, הכמות של הקברים ביחס לשאר סוגי הממצא הוא מאוד מאוד בולט. אז יש כאן שאלה, כן? ודווקא בתקופה הזאת. אז התירוץ שהם מתרצים, כן? זה שהקברים, פשוט קודם כל, הקברים יותר בולטים. הקברים יותר בולטים בתקופה הזאת. יותר קל למצוא מערת קבורה מאשר קבר חפור באדמה. אתם מסכימים איתי בטח? כי קבר חפור באדמה, זה הרבה פעמים זה בן אדם אחד, והרבה פעמים הקרקע מעובדת ונבנים עליה דברים, ולכן אנחנו בקושי נמצא את הקברים האלו. מערות קבורה אנחנו נמצא הרבה מאוד, הן הרבה יותר בולטות, ובתקופה הזאת של בית שני באמת מתחילים לקבור במערות. מה, לפני כן לא קברו במערות? בטח אתם שמעתם על זה שיש מערות מתקופת בית ראשון. יש את המערה המפורסמת מכתף אינום עם הקמאה, עם ברכת כהנים, מאוד מפורסם. אבל כנראה בימי הבית הראשון הקבורה במערות היא הרבה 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 פחות בולטת, הרבה פחות פופולרית, בוא נגיד ככה. יש הטענה היא שמי שקבר במערות בימי הבית הראשון היו דווקא האליטות, האנשים הכי עשירים. אבל בימי הבית השני לפתע זה הופך לסטנדרט. לא אכנס איתכם למה זה דווקא בימי הבית השני פתאום יש יותר מערות קבורה, ומה קרה דווקא בתקופה הזאת, כי יש לכאן כל מיני אפשרויות, אם זה ענייני טהרה, אם זה עניינים של חזרה למסורת אבות וחיקוי של הקברים של ימי הבית הראשון, ועוד כל מיני אפשרויות נוספות. אבל העובדה שבאמת יש לנו הרבה מערות קבורה. טוב, אז עכשיו קצת על המערות קבורה האלו, לפני שאנחנו ממשיכים. נתחיל מזה שהמערות קבורה תמיד נמצאות, כל הקברים מימי הבית השני, וגם הבית הראשון, נמצאים מחוץ לעיר. ככה זה לא משהו מובן מאליו, כן? ברוב התרבויות בעולם קברו גם בתוך העיר. אבל אצל היהודים וגם אצל הרומאים, שאצלהם זה נחקק בחוק, הקברים היו מחוץ לעיר. עכשיו, המערות קבורה שאנחנו הולכים לפגוש, הן לא מערות קבורה סטנדרטיות, אלא מערות קבורה מאוד מפוארות. גם אלו שאנחנו רואים פה שהן יחסית נראות פשוטות, לעומת מה שאנחנו נראה, כמו קבר הסנהדרין, המערות האלו הן יחסית מפוארות, יחסית נחשבות מערות קבורה של אוכלוסייה אליטיסטית, כן? אליטות של ירושלים, אליטות של היהודים. אבל, בכל אופן, רוב המערות הקבורה כוללות כמה דברים. אחד זה החצר של הקבר, כן? אנחנו נמצאים בחצר קבר, יכול להיות שחצר קבר זה גם החלק המקורה כאן, שזה בעצם אולם, גם ארכיאולוגים קוראים לזה ויסטיבול, כן? האולם הכניסה, זה גם בעיקר בקברים מפוארים. ואז יש לנו את חדר הקבורה. בקברים הפשוטים של ירושלים, אנחנו נראה את זה, אפשר לראות את זה בתוכנית שהכנתי לכם, הקברים הפשוטים של ירושלים, יש לנו כוכי קבורה, מערה רבועה עם כוכים. הכוכים, הכמות שלהם משתנה, כל אחד חופר שתי כוכים, שלושה כוכים, שישה כוכים,
וזה כמות מאוד משתנה. עכשיו, בכוך, נתחיל מזה, איך קוברים בעצם? אז בכוכים, לפני שמגיעים לכוכים, כשהבן אדם נפטר, רוחצים את הגופה שלו, משמנים אותה, לפי מקורות חז"ל, כן? משמנים אותה ומביאים אותה, את הגופה של של הנפטר, במיטה, לחבר העיר, כן? לכניסה, לאזור מרכזי בעיר, ושם מספידים אותו אולי, עוברים ונזכרים באמת, ואחר כך משם מתחילה התהלוכה לכיוון הקבר, כן? ואז כשמגיעים איתו כל האבלים וכל הקהל, כל מי שמלווה אותם, מגיעים לקבר, מכניסים את הנפטר כנראה לכוך, יכול להיות ששמים אותו באחד המשכבים שהיה בקבר, וסוגרים את הכוך. עוד מעט אנחנו גם נראה כוכים, אנחנו ניכנס לאחת מערות, וסותמים את המערה ומחכים עד שהבשר של המת יתעכל. מקורות חז"ל, וגם את האמת מוזכר בברית החדשה, מספרים לנו שאחרי 3 ימים פותחים את הקבר, אחרי 3 ימים מהרגע שהמת נפטר, פותחים את הקבר, נכנסים אליו ומוציאים את הגופה של הנפטר. אחר כך, מה הסיפור? מה הסיפור של זה? אז יש לנו שתי הסברים. דרך אגב, שכחתי להגיד שהרבה פעמים המת נקבר בארון מעץ, וגם היו מלבישים אותו בתכריכים, כן? זה חשוב, אבל מה היו עושים שם? אז יש שתי הסברים. מסכת צמחות מספרת לנו שבודקים אם המת חי, כן? אם הוא יכול להיות, יכול להיות במקרה, בטעות, הוא המשיך לחיות, חזר לחיים, ומספרים אפילו במסכת צמחות על מישהו אחד שהיה, שאחרי כמה שנים שהוא מצאו אותו חי, ואחרי כמה שנים הוא גם הוליד כמה ילדים, ורק אחרי זמן מה הוא נפטר, כן? אז זה מסכת צמחות. ובברית החדשה כתוב באבנגליונים, כן? על זה שמגיעות נשים לבדוק, לבוא עם שמנים ולמרוח על ישו, כן? עכשיו, שם זה כבר עניין אחר, הן לא באות לבדוק אם הוא מת או חי, אלא הן באות למרוח אותו בשמן. אז האפשרות הזאת היא מעניינת, כי למה הן באות למרוח אותו בשמן? מה הסיפור? אני הצעתי שאולי זה קשור לזה שצריך לזרז את עיכול הבשר. כי עוד מעט, עוד פחות משנה, המת הזה צריך ללקט את העצמות שלו. אבל לא תמיד זה מסתדר. הנפטר לא תמיד, הבשר של הנפטר לא תמיד מתעכל, ולכן היה צריך לזרז את העיכול הבשר. דרך אגב, היום מנסים לחזור, יש קבוצה שמנסה לחזור לליקוט עצמות, ובאמת יש להם את הבעיה הזאת, שמה עושים עם העצמות, עם הבשר של הנפטר שלא מתעכל, כן? צריך למצוא פתרונות לזה. אז שנתיים. אני עוד שמעתי מאחד מגוש עציון שמתעסק עם זה, הוא אמר היום זה עוד יותר גרוע, כי אנחנו אוכלים הרבה חומרים משמרים והם נכנסים לתוך הגוף שלנו וגם משמרים את הגוף עוד יותר. אז זה היה מעניין הסיפור הזה. כן, אז טוב עכשיו. כן, אז רגע, בואו נמשיך. אז מה קורה אחרי שמלקטים את העצמות? זה, הם לא כותבים את זה, הם כותבים לשמן את הגופה. אני מציע שזה קשור לזירוז של עיכול הבשר. זה הצעה שלי, לא כתובה בשום מקום, חוץ מהדוקטורט שלי, אבל לא כתובה במקורות. אני לא יודע מה שמו שם, כן? אבל יכול להיות שהיה איזה משהו שזירז את העיכול הבשר. זה לא בשביל להוריד את הריח? הקבר הוא סגור, כן? הוא אטום. לא רק שהכוך הוא אטום, גם הקבר, אתם רואים שיש לנו פתח קטן לקבר, זה לא סתם כדי שלא יצא הרבה ריח, וגם היה לו גולל, זאת אומרת אבן עם בליטה כזאת, שסוגרים אותה,
וגם בדרך כלל הארכיאולוגים שחופרים את הקברים מוצאים על הפתח הזה איזשהו אדמה או עוד אבנים שהיו מכסים אותם. זאת אומרת, זה היה עתום מאוד. רגע. ובעצם יש כאן, יש לנו את ה... יש מצב שהסיפור שאנחנו, התוצאה שאנחנו מחפשים, בסופו של דבר זה שאחרי שנה, אולי 11 חודשים, אולי זה המקור של 11 חודשים של האבלות, של הספרדים, באו וליקטו את עצמות הנפטר. היום הזה זה היום אבל, כן? יום שבו נהגו הקרובים של הנפטר מנהגי אבלות. היו מגיעים לקבר ו... באותו הזמן היו מוציאים את העצמות. יש דיון במסכת צמחות אם הילדים יכולים להוציא את העצמות של האביהם או בעצם צריכים איזה מישהו אחר שיוציא. כנראה אבל היו אנשים שהמקצוע שלהם היה בעצם כמו קברנים כאלו, גם מלקטי עצמות, כן? ואפילו מספרים על רבי שמעון, אם אני לא טועה, רבי שמעון בן אנס מציפורי, שהיה מלקט עצמות בציפורי, והיה יודע לפי העצמות על האנשים האלו. למשל, עצמות שהוא ראה שהן היו אדומות, הם, זה אנשים ששתו הרבה יין חם. לא, מים חמים. רגע, מים חמים. והעצמות ש... שהם היו שחורות, זה אנשים ששתו מים קרים, כן? ועצמות, עצמות לבנות, זה היו ששתו יין, כן? זה, סליחה, או הפוך, עם היין זה אדום, והעצמות, המים החמים זה לבן, כן? אבל, קיצור, יש, הסיפור הפיקנטי הזה מספר לנו על זה שהיו כאן היו אנשים שמתעסקים בזה. עכשיו, היו הם לוקחים את העצמות, עוטפים אותם באיזשהו תחריך, באיזשהו, שמים אותם באיזושהי קופסה, ולפעמים גם, במקרים שפה כנראה די הרבה, היו שמים אותם בארון מאבן, ארון קטן מאבן, שהארכיאולוגים קוראים לו גלוסקמה, למרות שכנראה זה לא היה השם שלו, זה קראו לו פשוט ארון, או בארמית חלת, משהו כזה, כן, אבל לא, לא קראו לו גלוסקמה, כן, זה שם, שיבוש של שמות שמצאו ב... בתלמוד הירושלמי שכתוב דלוסקמה, וקיצור שזה בעצם גלוסקמה, זה בעצם ארון ביוונית, ארון קטן, אבל יכול, בוא נשתמש במונח הזה. מה כן? בערבית? חלת. חטא למתת, אבל חטא למתף, כן? מצאו את זה בעל גלוסקמה עצמה, כתוב חלת של שמעון, לא זוכר בי, אבל... מונח באנגלית אושוורי? אושוורי, כן. זה מה? אושוורי זה... ארון, מיכל, נכון? של קבורה, כן. אס, זה עצמות. אוקיי, טוב, תודה. עכשיו, הגלוסקמות זה עולם בפני עצמו. מוצאים הרבה מאוד כאלו בירושלים, אבל מחוץ לירושלים פחות ופחות. וזה עוד דיון שאנחנו נדבר עליו בהמשך. רק... הנחת הגופה בקור. כשאנחנו נכנסים בדרך כלל, במערות, יש... יש, יש כניסה. השאלה היא, על המדף תמיד, בתוך הכוך, איפה היו מניחים את הגופה? בבית שני, לא משנה, כשאר יש מנח חודש. אז רגע, אני אסביר את השאלה. אם אתה נכנס להרבה מערות קבורה, יש חוץ מהכוכים שסיפרתי לכם עליה, מסביב אתה יורד לאיזשהו... בור כזה, ומסביב יש מיטות מאבן חצובות, כן? לפעמים היו כנראה מניחים את הנפטר על המיטה הזאת מאבן, ופעמים היו מכניסים אותה לתוך הכוך. זה לא ברור בדיוק איך, מתי. חלק מהגלוסקמות אתה מוצא בתוך הכוכים גם, חלק מהגלוסקמות אתה מוצא על המשכבי אבן האלו, אבל מה שחשוב לי להזכיר זה שלא כולם נקברו בתוך גלוסקמאות, כן? מהמחקר שעשיתי, אספתי... מידע מ-24 מערות קבורה, ומצאתי שחצי, רק חצי מהנפטרים נקברו בתוך גלוסקמאות, כן? רק מחצית מהנקברים. רגע, תכף נדבר על מי האנשים שנקברו בגלוסקמאות ומי לא. זה מעניין. אתה מלקטים את עצמותיך. כן, כן.
מלקטים את העצמות לגלוסקמה. עכשיו, אז אמרתי שלא כולם נקברו ככה, רק 50% נקברו בגלוסקמה כנראה, וזה רק באזור ירושלים. זאת אומרת, יש מקומות, נגיד באזור מודיעין, שמוצאים מערות קבורה, שם יש ממש בית קברות, כמה מערות קבורה, שבכלל אין בהם גלוסקמאות. יש לפעמים ליקוט עצמות, לפעמים לא, אבל אין גלוסקמאות. זה מעניין הסיפור הזה. מה עם השפזים שלהם? רגע, נמשיך עוד רגע עם הסיפור הזה. ולפני שאני הולך לדבר על הנפטרים ומי נקבר עם מי ואיך, רק אני אזכיר משהו. ארכיאולוגים אוהבים להגיד שלא קוברים קברים בירושלים, ובגלל יש בעיות עם, אתם בטח מכירים, עם חברה קדישה, אמטרה קדישה, זה באמת בעיה מבחינה הלכתית לחפור קבר ולמצות נתונים מהעצמות של המתים. כן? אבל במקרה, האמת היא שאם מסתכלים על כל המרחב הזה של מזרח התיכון, תתפלו לשמוע שבארץ ישראל ובייחוד בירושלים נחפרו מספר הקברים הכי הרבה קברים בכל המזרח התיכון, כן? אם זה סוריה, לבנון, ירדן, כאן נקברו רוב הקברים, וכאן רוב הדאטה, הנתונים הטובים והדוחות הטובים דווקא מכאן, כן? אז עם גם עם כל הפוליטיקה וכל העניינים הדתיים, עדיין יש הרבה מאוד מידע, וכשעשיתי את הדוקטורט היה לי הרבה מאוד בשר בזה. עכשיו, מה שמעניין בתוך הקברים האלו, זה שהם קברים משפחתיים, כן? אתם מכירים גם ספרות חז"ל, גם יוספוס, כולם מספרים על זה שהיה כאן קבר משפחה. עכשיו, כאן זה קבר משפחה אחת, כאן עוד משפחה, שם עוד משפחה, אבל מה המשפחות האלו? איזה משפחה אנחנו מדברים? אם זה משפחה גרעינית, אבא, אמא וילדים, או אולי משפחה מורחבת? אז איך אנחנו נדע את הדבר הזה? יש לנו הרבה מאוד מערות שנחפרו, ויכולות להגיד לנו על כמות הנפטרים שבכל קבר, כן? מלבד הכוכים. וזה שקבר יש בו שתי כוכים, שלושה כוכים, יכול לתעתע בעינינו. כן, אתה אומר, אוקיי, זה קבר קטן עם שתי כוכים. כנראה זה משפחה קטנה. אבל לפעמים מוצאים בתוך קבר כזה 20 נפטרים, 30 נפטרים. זאת אומרת, קבר שיש בו משפחה די מפותחת, כן? אולי משפחה מורחבת, אולי אפילו יותר מזה. אז אני הלכתי ובדקתי את הכוכי קבורה, כן? ובדקתי כל כוך וכל פינה בתוך הקבר, מי נקבר שם ועם מי הוא נקבר. וראיתי שבלא מעט מקרים אתה מוצא שהקברים האלו מכילים יותר מנפטר אחד. זאת אומרת, בתוך כל כוך, רוב הכוכים לא היו רק נפטר אחד. אפילו אולי רק איזה 20-30% מכל הקברים היו רק עם מכלולים, כאילו, כמו הכוך או הגלוסקמה, היו רק עם נפטר אחד. רוב הכוכים האלו והגלוסקמאות היו עם מעל שתי נפטרים, אפילו שלושה. אני לא מצאתי, אני לא חופר קברים, כבר אומר, כן? זה מנוגד גם להלכה, כן? אז אני לא עושה את הדבר הזה, אבל מה לעשות, השתמשתי בנתונים שאנתרופולוגים פיזיים עשו, השתמשתי במידע שכבר קיים, כן? אז חפירות ארכיאולוגיות התחילו גם בשנות ה-70, שנות ה-80, שנות ה-90, גם בשנות ה-2000, יש הרבה מאוד מידע שהם לקחו האנתרופולוגים פיזיים מתוך הקברים, כן? אני לא רוצה להתעסק בזה, גם אני לא רוצה להיכנס לעניין ההלכתי, אני פשוט רוצה להוציא את הנתונים ולספר לכם עליהם. אם כן אפשר רק שאלה אחת לפני שתעזב את זה. כן. בבית שערים הצליחו להגיע לאיזשהו הסכם עם אתרא קדישא ורשות העתיקות על דרך שמאפשר לעשות מחקר קברים. נכון. אני חושב שזה איזושהי סנונית ראשונה, משהו שיכול... יש קשר מאוד מאוד טוב אפילו. הם יקבלו את זה אחרי, בצורה מסוימת. לא, הם לא נותנים להשתמש במידע הפיזי, האנתרופולוגי של הנקברים. זאת אומרת, אתה לא יכול לחקור ולדעת זו אישה, זה גבר, איך סיבות המוות שלו, כל הדברים האלו, זה מידע שאין. או אפילו DNA זה חלום כבר. זאת אומרת, התנאי זה שאתם חוקרים רק את המערה והעצמות פשוט עוברות אליהם בלי מחקר. בדיוק, כן.
יכול להיות שגם, אני אגלה חזרות, שגם יכול להיות הם יחפרו קבר, יתעדו אותו ויסגרו אותו, כן? זה בדרך כלל מה שקורה. טוב, נחזור רק לעניין של מי נקבר בתוך המערה, ובזה אנחנו נסיים ונעבור הלאה למערות הבאות שלנו. במכלולי הקבורה שנמצאו בתוך המערות מצאו שלא רק שבכל מכלול נקברו כמה אנשים, אלא גם מצאו שרוב המכלולים הכילו זהויות מגוונות של אנשים. זאת אומרת, מצאו הרבה קברים שבהם נמצאו גם גבר וגם אישה, והרבה פעמים גם ילדים ותינוקות, בדגש על תינוקות, כן? דרך אגב, לא נרחיב על זה, אבל משהו כמו 40 או 50% מהנפטרים באותה תקופה ועד לפני בערך 100 שנה היו תינוקות וילדים, כן? רוב הילדים, משהו כמו 40 או 50% מכל הילדים בתקופה הקדם מודרנית נפטרו בגיל צעיר, כן? לצערנו. וברוך השם שאנחנו במצב הרבה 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 יותר טוב מזה עכשיו, אבל באמת הממצא שלהם פה הוא מאוד מאוד בולט, כן? מוצאים הרבה תינוקות בקברים, ומוצאים אותם באמת מה יכול להיות, כן, אבא ואמא, אפשר להגיד. אז מוצאים בעצם מכלולים משפחתיים בתוך הכוך. כל כוך או שני כוכים יכול להיות משפחה גרעינית אחת. אז בעצם אם יש לנו כל כוך או מכלול כזה, גם גלוסקמה יכולה להיות איזושהי משפחה, להכיל איזושהי משפחה. כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, זה יכול להיות שיש לנו כמה משפחות שבתוך אותה מערת קבורה, ואז שיש לנו פה אולי כמה משפחות. ומה הקשר בין כל המשפחות האלו שנקברו שם? אפשר להציע שברוב המקרים מדובר בעצם במשפחה גדולה אחת, משפחה מורחבת שקברה כאן, כן? תבינו, זה לא משהו, זה לא משהו פשוט לחצוב קבר, כן? זה הרבה מאוד כסף, והדבר הזה, ההשקעה בקבר היא מאוד גדולה, ולכן, אם כולם קוברים בתוך קבר, אתה מעדיף לקבור עם המשפחה המורחבת שלך. דרך אגב, כן, כמובן, יכול להתחיל מראש המשפחה שפשוט חצה את הקבר לכל המשפחה שלו, ואז כל השושלת של המשפחה ממשיכה לקבור כאן, באותו קבר, כן? אז שוב, אנחנו חוזרים לזה שאי אפשר לבדוק את זה, אבל עשו משהו כזה, עשו, היה מחקר אחד בחק ילדה, ליד גט ולינו, שבדק DNA של אוי, זה חם גם. אוי. טוב. למה? אוי, חבל מאוד. כאן משפחות מורחבות שקבועות בקברים האלו, ולא תמיד את המצב הזה שלא כולם קבורים ביחד, אלא קבורים כל אחד בנפרד, מרמז על זה שהיה בהם איזשהו יחסים לא כל כך טובים, כן? כל אחד היה לו קבר בשביל עצמו. אפילו הם גם כתבו על הכוכים ועל הגלוסקמאות שלהם, כל אחד של מי הכוך או הגלוסקמה, ולפעמים אפילו הם כותבים לא לגעת. זה הקבר של שמעון, לא לגעת בקבר. כן? זה הקבר של אבא שלנו, אוי ואבוי. ואפילו אם יש כאלו שכל כך מגזימים ואומרים, הגלוסקמה הזאת היא זה קורבן. מה זה קורבן? זאת אומרת, היא אסורה בנדר על כל העולם. כן? זאת אומרת, אסור לאף אחד לגעת בדבר הזה. ואם אתה תיגע בזה, יש לך עסק עם בית דין של מעלה. ולכן... לא, זה לא נגד שודדים כנראה. אין שם משהו במערות קבורה האלו, אין שום ממצא מעניין, כן? אין תכשיטים וכל... לא. לא היו. לא היו, יכול להיות בבית ראשון. בבית שני לא היו כאלו דברים. אתה רואה שרבי יוסי בן קיסמא צריך להזכיר אנשים שהכסף הזהב לא יעזור לכם. נכון. לא קברו דברים כאלו. דווקא בקברים של לא יהודים מוצאים הרבה תכשיטים שכאלו, ופה לא מוצאים אותם, זה מעניין. זו נקודה מעניינת נוספת. רגע? מצאו קברים... לא בקיא בקבורה יהודית, לא יקרה. כן, היום... חתומים.
כן, קברים חתומים לא מוצאים בהם כמעט תכשיטים, שום דבר. אני מדבר על זה ורואים את זה, וגם לא רק אצל היהודים, רואים את זה אצל הנבטים, וגם בתדמור מוצאים שכתוב אל תיגע לי בקבר, הקבר הוא של, זאת אומרת, החלק הזה בקבר הוא שלי, החלק בקבר השני של אח שלי. אבל אנחנו רואים על זה שיש כאן יחסים, אמנם הם משפחה גדולה, אבל היחסים בין המשפחות הגרעיניות שם לא תמיד כל כך טובים, כן? איזשהו יחסים של עוינות בתוך המשפחה המורחבת. אנחנו נראה את זה גם, שיש כאן, יש גם יחסים של עוינות אולי, שמתבטאים בפערי המעמדות, שתכף נדבר עליהם. טוב, אז אנחנו ממשיכים הלאה, ואני לפני כן, שאלה אחרונה, כן? 50% אמרת כוכים, 50% איפה? רגע. התחלתם לדבר על איזשהו מחקר שכן נעשה על עצמו? רגע, כן. ושאלה שנייה, אני מתנצל אם התייחסתם לזה כי אני איחרתי. מה עושים כשהכל מתמלא? מה עושים עם העצמות? אוקיי. אז רגע. 50% נקברו בתוך גלוסקמאות. לא, כולם נקברו בתוך כוכים וכאלו. 50% נקברו בתוך הכוכים או מחוץ ומחוץ לגלוסקמאות. כן. עכשיו, שאלה על ה-DNA. מחקר של פרופסור שמעון גיבסון ועוד שותפים במערה בחק אלדם מצאו שיש, בדקו משהו כמו 20 או בין 10 ל-20 נפטרים עם ה-DNA שלהם, ומצאו שיש קשרים משפחתיים לפחות בשלושה או ארבעה זוגות מהנפטרים, כן? זה מה שהם מצאו, זאת אומרת קשרים של קרבה ראשונה, וזה מה שנעשה וכנראה יעשה בעתיד, כי כרגע לא עושים דברים כאלה. למה הכתובות מספרות על הכתובות מספרות לנו הרבה על קשרים, כן, יש כאלה. מערת גוליאת זה 3 או 4 כתובות? נכון, שם יש מערת גוליאת גם. ומה עושים אחרי כמה דורות שמתמלא הקבר? אז בדרך כלל אין לנו מצב כזה שמתמלא, הם דוחסים עוד ועוד ועוד בתוך כוך אחד, יכול, לפעמים אתה מוצא עוד 10 אנשים בתוך הכוך, כן? אבל לפעמים מתפתחים, אתה חוצב עוד כוך לפעמים, ולפעמים אתה מוצא בתוך הכוך עוד כוך. זאת אומרת, יש לך משפחה גרעינית שרוצה להמשיך לתת לילדים שלהם בתוך הקבר של המשפחה המורחבת, לפעמים יחצבו עוד כוך בתוך הכוך שלהם, מתוך הכוך שלהם, מוצאים את זה לפעמים. ואחרון, כן. איפה הגלוסקמאות? הגלוסקמאות נמצאות בתוך הכוכים בדרך כלל, או בחדרונים, רגע, או בחדרונים מיוחדים לגלוסקמאות, שלפעמים אתם מוצאים גלוסקמה על גלוסקמה על גלוסקמה, כן, ממש מחסן, ולפעמים אתה מוצא אותה ממש בכניסה לחדר הקבורה. מי חפר את זה? עכשיו, כל בית הקברות של סנהדריה זה מקום שהיה פתוח מאות בשנים. פה לא נעשתה חפירה, הרבה פעמים ניקו את המערות האלה, מצאו בהם חרסים מימי הבית שני, מהראשונה, מצאו לפעמים בכמה מערות שברי גלוסקמאות, לא יותר מדי. פרוץ מאות שנים. אבל מצאו מערות לא רחוק מפה, ומצאו שם גלוסקמאות מפוארות, וגם כלים. אז זה היה בית שלהם. רגע. פשר, אחת, דיברת, הזכרת, בהרצאה שאחרי 3 ימים היו באים לקבר כדי לבדוק אם... כן, כן. יש לך התייחסות במחקר, איך קבעו מוות בתקופה העתיקה, זו שאלה אחת. לא יודע. הגברו לך. 2, האם במחקר שלך אתה הראית גרף שבתקופה היוונית ורומית היה קפיצה מאוד... כן, כן, כן. האם זה קשור לתחילת האמונה בתחילת המתים? כי זה לא הוזכר לפני זה. אז אני אמרתי שזה לא שאנשים יותר נקברו, אלא שהם התחילו לקבור בתוך מערות. למה הם קברו בתוך מערות זו שאלה גדולה. שיש כל מיני אפשרויות שאפשר. טוב, אני לא ארחיב את זה, כי יש כל מיני אופציות ואתה יכול להציע כל מיני דברים. קברו כאן? רגע. זה. כן, הקברים האלו הם יחסית פשוטים לעומת הקברים שאנחנו נלך ונראה בהמשך, אבל הם יחסית קברים מפוארים. בית קברות הזה הוא בית קברות מפואר, אבל היו עוד כמה וכמה בתי קברות מפוארים, זה לא היחיד. ירושלים של בית שני זה הייתה
עיר מאוד מאוד עשירה, עם הרבה מאוד עשירים, ועוד הרבה נשים שרצו לגור פה. אני אעצור פה, תודה שהקשבתם עד עכשיו, כי אנחנו נעבור עוד קצת, נזוז קצת. זה לא... זה לא... משהו, יש קשה לקחת. לא, לא, לא יודע. הוא מלמד השעה, לא כך ענית לו, האם זה שמורים את הגרף שמתחם על הניסת, אולי זה קשור ל... לא, לא נראה לי. אתה מתאים משהו, אמונה בקרף? אני לא יודע. אני לא יודע. הקברים לא קשורים. כל הבאסה פה שזה הרטיב לי את הסללים על ההספד, על הליקוט עצמות, אפשר לראות. ועכשיו כתוב פה מקום הקבר. עוד רגע אני אגיע לשם, אבל שיהיה אצלכם פתוח. אנחנו נמצאים ליד מערה, קבורה שקוראים לה אום אל עמד או מערה. אל כרם, אוקיי? המערה הזאת זאת מערת קבורה מפוארת, ואפשר לראות את זה מהחזית של המערה הזאת, כן? אנחנו, אתם נמצאים רובכם בחצר הקבר, טוב? זה חצר קבר די גדולה, יכול להיות שהמשיכה אפילו. בחצר הקבר דאגו לכם אפילו לספסלים מהצדדים, ויש כאן גם מדרגות שעולות למעלה, יכול להיות מעלינו היה איזשהו מבנה של נפש, זאת אומרת מצבה שמעל הקבר, ובחזית של הקבר, כן, מול אולם הכניסה וסטבול, יש לנו כאן איתורים ש... שהם נקראים דיסטילוס אינטיס, כן, שתי אומנות, שתי עמודים בין שתי אומנות, יש לנו עמוד אחד כאן ועמוד אחד נעלם כאן, שבתקופות מאוחרות מישהו ראה שהוא יפה והוא החליט לקחת אותו לבית שלו. כן, זה כנראה לפני יותר מ-100 שנה, כן? כי המערה הזאת מתועדת, היא תועדה ככה. והמערה הזאת, הפתח של המערת קבורה הוא כאן, כן? ויש לנו כאן מערת קבורה מפוארת ששוב, אין מידע עליה. עכשיו, חזית כזאת של קבר, זה חזית... שכולם, שהיא נועדה כדי שיראו אותה, כן? ועכשיו, לפני שאני עוד אספר על זה, באמת יש לנו כאן עניין של הרבה נראות, הרבה שואו שאנשים עושים בירושלים, ולא כל עשיר יעשה לך שואו מהקבורה, כן? זה שאלה, למה אנשים, שאלה באמת מחקרית גדולה, סוציולוגית גדולה, למה אנשים דווקא קוברים בצורה מאוד מאוד מפוארת לפעמים. לא כל תקופה קוברים בצורה כזאת. כן? למשל, אם תלכו לאיחוד האמירויות שם, או לסעודיה, כן? השייחים עם המגדלים הגבוהים שהם בונים להם שם, איך הם קוברים? קוברים בקבר שוחה מאוד מאוד פשוט. זאת אומרת, זה גם אפילו בצורה קיצונית, אני מראה, שזה אידיאולוגית הפוך, כי הם רוצים להראות את הפשטות שלהם בקבורה. אבל גם לא תמיד כאילו אנשים חשובים יקברו בצורה מאוד בולטת, מאוד מוחצנת, כן? היו תקופות מסוימות שקברים היו נקברו דווקא, אנשים נקברו דווקא בקברים יותר בולטים, או בנו למשפחה שלהם קברים בולטים יותר, כן? יכול להיות בן אדם בנה את זה למשפחה שלו הרבה לפני שהוא נפטר, כן? והכניס את הקרובי משפחה שלו לפה הרבה לפני שהוא נפטר. והסיבות לכך יכולות להיות מגוונות. אני הצעתי שעקבות מחקרים של גורדון צ'ייל לפני יותר מ-60 או 70 שנה, שמדבר על זה שיש תקופות משבר או תקופות של שינוי באליטות או בשלטון, שבהם דווקא מוצאים יותר קברים בולטים. ובאמת התקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה, התקופה של סוף ימי הבית השני, זו תקופה מאוד מאוד תוססת. החשמונאים הלכו, מתחיל הורדוס להגיע, התקופה של הורדוס והרומאים מתחילה, כן? בתקופה הזאת יש חילוף ויש אפילו מלחמה בין האליטות של ירושלים, כן? אנשים שהם לא היו חלק מהאליטות פתאום רוצים קבלים מעמד, מקבלים, יש להם כסף, הם יש להם השפעה, הרבה פעמים זה אנשים מחוץ לארץ שמגיעים לארץ ומתיישבים בירושלים, כן, עם אלכסנדריה, עם רומא,
עם מבבל, ורוצים לבסס את מעמדם בירושלים, והרבה פעמים עושים את זה דרך הקבר. כן? אז הרבה פעמים הקבר הזה אולי זה סמל סטטוס, ושאנשים רואים את הדבר הזה, אז הם רואים את היכולת של הבן אדם, את הכוח שלו, וזה בעצם דרך הקבר הבן אדם מייצר זהות מעמדית, או המשפחה מייצרת זהות מעמדית, וחלק מאותו ייצור של זהות מעמדית. טוב, עכשיו יש כאן כוכים בתוך הקבר, כן? יש שם כמה חדרים, אנחנו לא רואים אותם, זה פשוט סגור שם, הפתח של המערה, אתה יכול להסתכל, יש פתח קטן והיא נכנסת לתוך חדר, כמה חדרי קבורה, קבורה מאוד מפותחת שם. עכשיו, כן. לא רצו שהמתים יברחו. סתם. למה קברו כך? שאלה טובה. כי הם רצו לסתום את ה... לא, מה זאת אומרת? נכנסו דרך פתח קטן, כי הפתח הזה שימש רק להכנסת מתים. אבל המתים יש להרה גדולה. נכון. עכשיו אתה שבא ונכנס ועושה את כל ה... קדיש, לא יודע מה שעושים. כן, הטקס היה בחוץ, פה, בחצר הקבר. כל המעמדות, כל מעמדות שמספידים, שמנחמים את האבלים. כל ה... אם זה ליקוט עצמות, לדוגלוסקמה, אתה מוציא את הגלוסקמה המפוארת שלך, מראה אותה כאן, בתוך החצר הזאת, לכל האנשים שבאו לראות את זה. כן? החצר הזאת, יש כאן איזשהו משחק, ומה שבפנים, הרבה פעמים זה מאוד מפואר, אבל זה הרבה הרבה להראות, להגיד שעשיתי הרבה דברים מפוארים. לא בטוח שמישהו יראה את זה אי פעם, כן? לפעמים מוצאים אפילו פרסקאות, ציורי קיר, לתוך המערות קבורה האלו. עכשיו לא מישהו אחד היה נכנס? היה, הקברה נכנס, כן, מכניס, מוציא. עכשיו אתה אומר הקברה. היו מכניסים מפה, זה הגודל של גלוסקמות, יכולה להיכנס מפה. רגע, עכשיו... אני רוצה לחצוב לי קבר. אני יכול לחצוב לי קבר איפה שאני רוצה. זה בעצם משהו שמקום פרוץ, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, חופר לעצמו מחוץ לעיר, אתה יוצא חוץ לעיר וחוצב לעצמך איפה שאתה רוצה. היינו חושבים אולי שכן, אבל מסתבר שהעולם הרומי הוא יותר מפוקח ומנוהל ומאורגן ממה שאנחנו היינו חושבים עליו, כן? זה די תקופה מבחינה מנהלית של הניהול של המדינה, זה אולי תקופה הכי קרובה לתקופה שלנו, כן? תקופת ימי הביניים היה הרבה יותר בלגן. ובאמת מוצאים במסכת בבא בתרא במשנה שיש כאן דיון על בן אדם שרוצה לקנות קבר. אז תסתכלו במשנה שיש לנו בכותרת מקום קבר, זה 14, עמוד 14. המוכר למקום לחברו לעשות לו קבר, וכן המקבל מקום מחברו לעשות לו קבר, ואז הוא מספר על מה הקבר, כן? שהוא עושה אותה 400 על 6, וכוחים וכו' וכו'. אבל אני לא אדבר על זה, כי אנחנו כבר דיברנו על הצורה של הקבר. מה שאני רציתי להגיד שיש כאן מחירה של מקום לעשות קבר, כן? זה לא משהו, זה לא תחום פרוץ. ולא מדבר רק על היהודים, כן? זה גם אצל הרומאים ככה. בכל מקום אתה רואה שאנשים ממש השקיעו בלקנות את השטח של הקבר. ואפילו יש משנה שבעמוד 16, כן? אבל זה לא אומר שום דבר איפה אפשר לבנות קבר ואיפה לא. כנראה היו אזורים מסוימים שהיו יכולים לקבור בהם. ואזורים שהיה אסור לקבור בהם, כן? אתה לא יכול לקבור... כל השטחים היו ברשות של מישהו, כן? השדות היו ברשות של אנשים מסוימים. הם יכלו למכור לך שטח בתוך השדה שלהם, שתוכל לחצוב שלך מערת קבורה. מה? מה זאת אומרת? כיוונים. לא, זה עוד דיון על זה שאסור לקבור את ה... לעשות את ה... קברים, שחוצבים את הקברים ממזרח לעיר. דרך אגב, מוצאים יותר קברים ממזרח לעיר. אבל זה בגלל הריח, תבורה, שארוחות לא יגידו. אבל אני מדבר איתכם על עניין אחר, על עניין המנהלי, האדמיניסטרטיבי, שבעצם אתה לא יכול לבנות קבר איפה שאתה רוצה.
כן? וגם לא כל אחד מומחה לעשות את הדבר הזה. הקבר, החציבה הבסיסית של הקבר זה עניין. כן, היה בעלי מלאכה שעושים את זה. השאלה, אם יש לך כסף, אתה יכול לקנות חלקת קבר איפה שאתה רוצה? בוודאי. לא רוצה, אבל... בוודאי. ועכשיו השאלה, איפה אתה רוצה לקנות? ולמה פה יש לנו ריכוז כזה גדול של קברים מפוארים? אני לא מדבר אתכם רק על השטח הזה שעצר של גן הסנהדרין, כי לאורך כל רחוב שמואל הנביא היו קברים מפוארים, כן? האזור הזה של צומת בר אילן, זה הייתה צומת מרכזית. ועוד שנייה, בהמשך אני עוד אספר לכם מה הסיפור. למה אני רוצה דווקא פה לחצוב לי את הקבר שלי, אם אני אדם חשוב, מכובד ועשיר? כן. או, רגע, היה. עוד תכף נספר על זה גם. כן, עמוד 16, אז אנחנו ראינו גם שלא סתם הבן אדם, גם הקבר הזה יכל אולי להימחר בין אדם לאדם, כן? יש כאן, בעמוד 16, כתוב במסכת צמחות, הנחלות עוברים ממקום למקום. זאת אומרת, אני יכול למכור שדה של ההורים שלי, אני יכול למכור אותו למישהו אחר, אבל קבר, הקבר אין עובר ממקום למקום, כן? ולא עובר ממשפחה למשפחה. אז אם אתה עם הקבר, אסור לך למכור אותו. באמת בכתובות נבטיות, למשל, מוצאים שיש ממש איסור, אל תמכרו את הקבר. אל תמכרו אפילו חלק בקבר. ועוד דבר מעניין, שדיברנו על זה, שאנחנו גם כתוב שהוא לא רק עובר, לא עובר ממשפחה למשפחה, אבל קבר חדש, אתה יכול למדוד אותו, נמדד, שאלה מה זה, ונמכר, אפשר למכור, אם אתה רק בנית את הקבר ולא עשית בו שום דבר, לא שמת בו אף מת, עדיין אתה יכול כבר למכור אותו. וגם נחלק. מה זה נחלק? שאלה מעניינת. דיברנו על זה אנחנו נדבר על זה בקבר הסנהדרין, ואז אולי ננסה לפשוט יותר את התשובה. טוב. רצית לדבר על הגלוסקמאות שדיברת על הגלוסקמאות, כן. יש לכם כוח שנמשיך פה? על הגלוסקמאות? אין לנו הרבה זמן. אז אני לא יודע אם אני אעשה את זה פה, אנחנו נמשיך הלאה. טוב, ברשותכם. ואם יהיה לי זמן, אני אדבר גם על הגלוסקמאות, אני מצטער. שמירה על אזור הבית קברות, שלא ייכנסו סתם אנשים, שלא ישתדו קברים. כן, יש בעולם הרומי ממש כנסות על זה שמישהו משתמש בקבר של אחר. אני רוצה לעשות את זה באזור שיש עוד קברים, כי אחרת אתה צריך... יפה, יפה. לא חשבתי על זה. לא חשבתי על זה, זה יפה. זו סיבת העולם היווני והרומי. הקברים נמצאים ממש קרוב לעיר החיים, נמצאת עיר המתים, נמצאת ממש קרוב לעיר החיים, כן? בשערי העיר, חכמה משערי העיר, אתה כבר תראה את הקברים של הנפטרים. והקברים, ובאמת הרבה פעמים אתה מוצא את הקברים האלו ליד הדרכים אל העיר. עכשיו, אחת השאלות ששאלתי, אני חוקר עכשיו במחקר שלי, הוא גם על הקבורה, אבל אני גם חוקר את הארכיאולוגיה של העלייה לרגל לירושלים. ובאחת השאלות הראשונות ששאלתי במחקר שלי, זה על הדרכים אל העיר. דרכים, לא סתם גם דרכים, אלא גם דרכי עולי הרגל אל העיר. וחיפשתי איך אני יכול לזהות את הדרכים אל העיר. אז אחת מהאפשרויות הייתה בעצם למצוא את הקברים. אבל יש לנו, כמו שראיתם תמונה במפה, יש לנו הרבה מאוד קברים מפוזרים סביב כל העיר. אז צריך קצת יותר להתמקד. ואז חיפשתי את הקברים המפוארים, המונומנטליים, שנמצאים בנקרופוליס של ירושלים. ובאמת, אחת הנקודות החשובות בחיפוש הזה, זה הייתה הנקודה הזאת. כי כאן נמצאים מקפץ מאוד מאוד גדול של קברים מפוארים. ואני הצעתי שיש כאן גם דרך בעצם, שעברה מצומת בר אילן לכיוון שמואל הנביא, והגיעה לירושלים מכאן, וזאת אומרת, הדרך הזאת הייתה קשורה לקברים. כן, מערות
קבורה וקברים בעולם הרומי, מוצאים גם ברומא, באבי אפיה ברומא, גם באתונה, גם בפטרה, כמו שאמרתם, בסוסיטה עכשיו רואים את זה יפה, נכון, בחפירות המעולות שלהם שם, ויש את זה בעצם בכל אתר רומי, זה, ויש חוקרים מעולם הרומי שתשאלו אותם איפה, האם יש קברים מחוץ לדרך, הם יגידו לכם, אין, כאילו, כמעט ואין דבר כזה, רוב הקברים הם ליד הדרך. אז באמת כאן, מה שמעניין זה שלא רק נמצאו כאן סדרה של מערות קבורה, אתם רואים, הן פונות לכיוון אחד גם, אלא גם בהמשך של אותו רחוב יש, נמצאו מערות קבורה בחפירות הצלה. ועוד שתי נקודות מעניינות שנמצאו פה זה שבירידה אל נחל צופים מכאן נמצאו מדרגות חצובות בסלע. היום אני לא יודע איפה הם, אבל עמוס קלונר פרסם אותם בשנות ה-80. מדרגות חצובות בסלע שבעצם מעידות אולי על דרך שעברה פה, ובהמשך רחוב שמואל הנביא בועז איסו ממש חפרת הצלה קצרה ומהירה, כי חשבו שזה מערת קבורה וסגרו את זה מהר בבנייה של, בסלילה של הכביש ברחוב שמואל הנביא, מצא מקווה טהרה גדול, כן? ממש קרוב מתחת לכביש. בעצם מקוואות טהרה על הדרך מכירים אותם בעוד כמה אתרים, למשל המפורסם זה באלון שפוט, דרך האבות, ששם הייתה כנראה דרך ראשית לירושלים, שהייתה לידה, היה לידה מקוואות טהרה, היו לידה מקוואות טהרה גדולים. אז יכול להיות שיש לנו כאן רמזים על דרך. עכשיו השאלה הנוספת זה למה לקבור על הדרך, ולמה אנשים עשירים השתמשו בזה. אז אני חושב שהתשובה די פשוטה, כן? כמו שדיברנו על זה שאנשים מייצרים להם זהות מעמדית דרך הקבר, איך הם יפרסמו את הזהות המעמדית? זה שהם בנו קבר כזה מפואר, הם יפעשו את זה דרך הקבר, דרך הקרבה אל הדרך, כן? ולכן דווקא ליד הדרך אתה תמצא את הקברים היותר מפוארים, כי בעצם רוצים לפרסם, זה בעצם שלט פרסומת של אותה משפחה שקברה שם, כן? שתיזכר לדורות, ובעצם האנדרטה שלה שחצובה בסלע זה הקבר, וזה השלט הפרסומת שלהם, שכל מי שעובר בדרך לירושלים יראה את זה. ועניין פרקטיקה, ודאי זה מתחיל בזה, אבל זה לא נגמר שם, כן? זה כבר נהיה עסק רציני. יש לפעמים כוחים עם קברים. למטה, בבית ראשון אפילו יש שמות. כן, אתה מדבר על קבר הנביאים, ויש שם... על הקברים הישנים, בית ראשון יש שמות. שהם בכוחים, גם הישנים. יותר, על הגלוסקמאות, רגע, אז אני אגיד. על הגלוסקמאות מוצאים הרבה, כוחים מוצאים קצת, יכול להיות שהיו ונעלמו גם. כן, עוד שאלות? לפני שנמשיך. הסנהדרין, נדבר על זה עוד רגע. כן? אבל אם הרעיון זה לפרסם את עצמך, הייתי מצפה כמו בבני חזיר, שיהיה כתוב שכל אחד ידע של מי הדבר הענק הזה. ולא מצאו פה... יכול להיות, א', יכול להיות שהיה ואיננו, יכול להיות שאנשים... זאת אומרת, זה משהו שעבר בעל פה, אבל כמו שהיה בקבר חזיר וכתבו, יכול מאוד להיות שהיה פה דברים כאלו. יכול להיות שהמערות האלו, אתה רואה אותם ככה בצורה עלובה, אבל יכול להיות, תדמיין שאולי היה איזשהו מונומנט מעל הקברים האלו, איזה משהו בנו יפה, ואולי היה איזשהו טיח, כן, צבעוני, שיתרו, יתר את הקברים האלו. אולי. בפועל, בכל המרחב הזה, מלון לא שרד לנו אפילו שם אחד? לא יודע, כאילו... עכשיו, קבר מזוהה, קבר של בן אדם מזוהה היסטורית, ספרותית, לא נמצא פה. אבל נמצא בהרבה מקומות אחרים בירושלים, וזה מפתיע מאוד. זה מפתיע מאוד. לא, זה לא אמור לקרות, כאילו, מה הסיכויים שאתה תמצא דמות היסטורית בתוך הקבר שלה? אין כמעט דבר כזה בעולם. מצאו את זה, מצאו, ואני לא אדבר על זה, כי זה עוד נושא שלם, כן, קבר ניקנור, קבר אלני, עוד נושא שלם, אני לא אדבר עליו. ואני רוצה גם להגיע למערת האשכולות, כן? אז רגע,
עמיד, עד מתי אנחנו ממשיכים? עד 6:30? 8? 7? 7? 7, בסדר. אז סבבה, אז אפשר. אז למה קוראים למקום הזה קברי הסנהדרין? רגע, עכשיו אנחנו מגיעים לשם. הנקודה שאליה אנחנו מגיעים עכשיו זה קברי הסנהדרין. כן, אחרון. תגיד, זה לא נראה איזשהו סיטוט של איזשהו משהו של יותר... אני רואה שיש שם סוט כזה, אלכסוני. שאולי על הדרך אל העיר היו המערות קבורה, גם החצרות של המערות קבורה גם שימשו את עולי הרגל, ובעצם נתנו להם מקום לשבת ליד הקבר, מקום מנוחה בדרך. יכול להיות זה היה יותר מוצל, יכול להיות מקום יותר נעים לשבת, אז אולי זה אפשרות, כי גם יש אפשר, יש את הדבר הזה גם בעולם הרומי. יש אפילו מושבים שכתוב עליהם בואו תהנו מהדרך, בואו תהנו לנוח מהדרך, ותדעו שכאן הוא קבור פלוני בן אלמוני, כן? אז יש את זה בעולם הרומי, ויכול להיות שיש את זה פה. בקברי המלכים אני הצעתי שאולי אפילו עשו מקווה לעולי הרגל שבאו לדרך. אבל זה כבר סיפור נוסף. עכשיו, אני מסתכל עכשיו על המערת קבורה הזאת, והמערת קבורה הזאת היא המערה הכי גדולה בכל בית הקברות הזה, וגם עם אולי הכי מפוארת גם. שוב, יכול להיות שהיה עליה איזשהו מבנה נפש כלשהו, שלא שרד, אבל אנחנו רואים גם את החזית שלה, שימו לב, יש כאן אפריז מסביב לכל החזית של הביסטבול, כן? ויש לנו גמלון עם איתורים של עלי קנטוס, כן? עלים של קוצית סורי, או קורטריות קוראים להם, בדרך כלל בעולם רואים איזה פסלונים, כן? שבצדדים של הגמלון הזה. כן, אז איתורים מאוד יפוארים. חשוב להגיד שגם המערה הזאת, כמו כל הגן, עברה שימור לפני בערך שנתיים או שלוש על ידי רשות העתיקות, כן? אז יש כאן השקעה על המקום. היא המערה היחידה שפתוחה. מדי פעם אנחנו מוצאים פה מתבודדים, שאני עם קבוצות, מתבודדים מהשכנים פה, שזה ממש נחמד, אפשר לעשות פה איזה דיאלוג, זה היה מאוד נחמד. וכשנכנסים לביסטבול, אז רואים את הפתח של המערת קבורה הזאת גם. יש כאן איזה חזית שמשחזרת איזשהו פתח של בית, כן? האיתור הזה מסביב לפתח והגמלון. כן, יש כאן איזשהו גם, האומנות הזאת, חשוב להגיד ואני עוד אדבר עליה אחר כך, האומנות הזאת זו אומנות טיפוסית לימי הבית השני, חוץ מזה שהיא ללא פסל ותמונה גם כמובן, זה אומנות יהודית טיפוסית לימי הבית השני, שמוצאים אותה הרבה בתוך העיר בירושלים, ועל זה אולי נדבר גם בהמשך. והמערה הזאת היא נקראת מערת הסנהדרין. ולמה מערת הסנהדרין? בגלל
שהיא המערה הכי גדולה פה. היא מערה עם 63 כוחים, כוחי גבורה, זאת אומרת, ה-63 כוחי גבורה אלו, זה כמעט 71, 72, כן? שזה מספר הסנדרין. בית הדין של ירושלים, בית הדין הגדול של ירושלים, מימי הבית השני. ובגלל הכמות הגדולה של הכוחים, אז התפתחה המסורת בימי הביניים, שזהו היא מערת הסנדרין. כן? מסורת של לפחות כמה מאות שנים, שזו היא מערת הסנדרין. אני לא יודע מה הסיפור של שמעון הצדיק. שם יש סנדרין הקטנה, כן? שם סנדרין קטנה זה 23. לא יודע, יכול להיות. אבל למה, עכשיו בואו נספר למה כמובן זה לא קבר הסנדרין. אז סנדרין, כמו אני חושב שכל החכמים שישבו בסנדרין, כמו כל עם ישראל, הם היו קבורים כמובן במערות משפחתיות, כמו שאמרנו, משפחתיות. אבל אז הסיכוי שהם נקברו פה בתוך מערה אחת, כל הסנדרין ביחד, הוא מאוד נמוך, כן? וגם הסנדרין די הרבה מתחלפים, אז זה קצת, זאת אומרת, בן אדם חכם נפטר, מחליף אותו אחר. זה היו יותר מ-72 אנשים לקבור. אז הסיכוי הוא נמוך, אבל יש לנו מערה עם המון המון כוחים. מה הסיפור הזה? קו 72, למה? קו 72. אז דרך אגב, המקור היחיד שיש לנו קשר בין סנהדרין לבין קבר, זה עם הרוגי בית דין. הרוגי בית דין, בן אדם עבר עבירה, והבית דין מצווים לסקול אותו נגיד, אז אחר כך קוברים אותו, לא קוברים אותו בקבר אבותיו, זה עונש בשבילו שלא קוברים אותו בקבר אבותיו, אלא קוברים אותו בקבר של הבית דין. כן, קבר מיוחד של בית דין, ואחר כך, אחרי שנאכל, התעכל לבשר, אז לוקחים את העצמות שלו לקבר אבותיו. זאת אומרת, התכפר לו. טוב, אז זה, עכשיו, אחרי שדיברנו על זה, שכמה שזה יכול להיות, אז אולי אפילו זה יכול להיות בקבר הבית דין, של הרוגי בית דין, אולי, כן? אז זה אפשרות אחת. 70 שנה הרגו. כן, זהו, זה. רגע, כן, לא, אבל גם בגלל זה גם אתה לא מוצא פה נפטרים, כי היו מוצאים את העצמות שלהם להיקבר בקבר אבותם. אבל אפשרות נוספת היא זה שזה קבר משפחתי. מה אתם אומרים? האם יכולה להיות משפחה כזאת גדולה שנקברה פה? קבר עם 63 כוחים, כנראה שנקברו בו יותר מ-33 אנשים, כן? לפחות, הייתי אומר, 200 אנשים. משהו כזה, קבר עם הרבה הרבה, הרבה מאוד נקברים. אז משפחה כזאת גדולה, הסבירות מאוד מאוד נמוכה. משפחות של ימי הבית השני, עם תמותת הילדים, זאת אומרת, כל משפחה, לא היו לה הרבה ילדים, לא היו לה 8 ילדים מבוגרים, כן? שיכלו להמשיך אותה. משפחה נורמלית מימי הבית השני, היו לה, ובכל העולם הרומי, כן? היו משהו כמו שני ילדים או 3 ילדים שיכלו להמשיך את המשפחה, והסיבה לכך שהייתה, התמותה הייתה גדולה גם אצל ילדים, אבל גם בהמשך הדרך, כן? מי שהיה שורד את גיל 20, זה כבר, זה מכובד. כן. 8 ילדים שחלק מתו בילדותם. כן. אז שוב, מערה כזאת, זה קצת, כמות כזאת של נפטרים בתוך קבר, לפעמים אתה מוצא מערה עם חדר אחד ואתה מוציא שם 60 נפטרים, כן? אז למה יש כאן כל כך הרבה? נפטרו ילדים, אז יש הרבה לקבור. נכון, נכון, אבל הם לא צריכים כוך בפני עצמו, רוב הילדים נקברו עם הוריהם, כן? הם במקום ששמור להורים שלהם גם קברו את התינוקות. הרבה פעמים מוצאים אותם ביחד ולא מוצאים אותם בנפרד. אבל אני חושב על אפשרות נוספת. הרבה מאוד אנשים יש כאן, היו בירושלים בימי הבית השני שהגיעו מכל מיני מקומות בעולם, או אפילו הביאו מתים שאיתם עצמות של מתים מכל מיני מקומות בעולם, ואולי הם באו וחיפשו מקום להיקבר בירושלים. גם היו הרבה אנשים שאין להם משפחה, גרים למשל, שלא היה להם מקום קבר משפחה להיקבר בו.
אז מכירים את הסיפור של ישו, כן, שלא היה לו קבר, אז הביאו לו, תרמו לו קבר, כן, יוסף הרמתי תרם לו קבר, מקום בקבר שלו. זה לא סתם, היה כאן איזשהו אקט וולונטרי של להביא תרומה לבן אדם שיהיה מקום בקבר שלך. זה, זה די השקעה, כן? רגע, רגע, אני... רגע, יפה, יפה. אז לי יש הצעה, לי יש הצעה שקפצה לי, קפצה לי רק במחקר שקראתי מחקרים על העולם הרומי, וההצעה הזאת היא ככה. בעולם הרומי, רוב האנשים שלא היה להם כסף לחצוב קבר לעצמם, אז או שלא היה להם משפחה, או שלא היה להם ממש כסף לחצוב קבר לעצמם, אז מה שהם היו עושים, היו עושים אגודה כזאת, מועדון, שכל אחד היה מביא תשלום התחלתי ואחר כך תשלום שנתי, ואז בסופו של דבר הייתם כל האנשים האלו, זה היה מועדון של קבורה, שהיו ביחד נקברים באותו קבר שהם בנו עם כל הכסף שהם אספו מכל האנשים, וכל אחד נקבר שם בתורו. לדבר הזה קראו קונוביום בלטינית, ובקונוביום היו, היה בעצם מועדון קבורה כזה שהיו קוברים שם את המתים ברומא, שלא לא היה למשפחה מספיק עשירה בשביל לקבור. אז אולי אני מציע איזו הצעה, אפשר לקחת, אפשר לא, שהמקום הזה היה קונוביום, איזשהו מועדון קבורה כזה של אנשים שנקברו, ואני חושב שהיו עוד כאלו בירושלים. יש גלוסקמאות של כל מיני אנשים מכל מיני מקומות בעולם באותו מערת קבורה בירושלים, יש כמה כאלו. אז זה יכול להיות דבר כזה. אז יכול להיות שזה לא כאילו עניים גם, וגם יכול להיות שזה עניים ופשוט התאגדו ביחד ובנו את הדבר הזה, או שמישהו, תחשבו, איזה קבלן בונה אחוזת קבר ואומר, טוב, אני מחלק את הקבר, כל אחד רוצה, אתה רוצה לקנות כאן כוך, תקנה כוך אחד לך, כוך אחד לאשתך ולילדים, כאילו, תחשבו, זה אפשרות, כן? זה אפשרות שיש כאן איזשהו קבלן שבנה את הקבר ולהשקעה, מה שנקרא. השקעה בטוחה, כי כולם בסופו של דבר מתים, כן? וגם האירוניה בזה, וגם זה קוינוביום. כן. חיים ביחד. קוינוביום, כן. נכון, נכון. אז זה חיים ביחד. אז חיים ביחד, זה מתים. יפה. אני מציע שנציץ קצת במערת קבורה, עדיין לא היינו. עם כל הדיבורים האלו, עדיין לא נכנסנו לתוך מערת קבורה, אז בואו נבקר בה. בסדר? כך. טוב, תודה. מקווה שלא תצטרך, אבל לא נכנס עמור. תודה. כן, שלא תראו. זה מה. חדר קבורה. עוד חדר קבורה כזה גדול? לא, לא יודע. גם פה יש וגם בצד השני יש. שמה זה עוד חדר? כן, זה עוד חדר. טוב, תקשיבו, מי שרוצה להיכנס לתוך המערה, כמובן לתוך החוכים, זה לא קשור אליי, אבל אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. כי אלה עמיתים לטיולים, אתם מוזמנים חופשי לעשות כשיקולכם. פתוח באופן קבוע? כן, אני אמרתי לך, ראיתי פה כל מיני חבר'ה מתבודדים, כל מיני מבצעים. לפני שנים, כל היום. זה בבית ראשון, הוא מדבר על בית ראשון. אגבי ברקי מדבר על גברים של בית ראשון, נראה לי, לא של בית שני. סנטטיאן היינו איתו שם. כן, זהו. תשינו. כן, זה בית ראשון, לא קשור אליי. קשור, אבל לא כל כך. זה בית ראשון, כן. אוקיי, אבל יש, בכנסיית הקבר זה בית שני. תגיד, אתה שמעת על בערת הלפיון? כן. מה, אם יש בזה?
בתקופות גבוהות. לא, זה מסורת קדומה ועבר על המקום הזה הרבה מאוד, כאילו לפני 100 שנה כבר לא היה פה כלום. לא, אבל מה שהיה, לא, אמרתי, זה לא היה כנראה סנהדרין. סתם קוראים לזה, שכל השורה זה סתם. רוחב התכוך שבעה טפחים, שישה טפחים וגובהו שבעה טפחים, כן? לא, אבל מה שאתה שלחת, היה כתוב שגובהו שבע אמות. לא, רומו שבע טפחים. רוחבו שישה טפחים ועומקו אורכו ארבעה טפחים. ארבע אמות, כן, ארבע אמות. טוב, אז אנחנו כאן בתוך הקבר, נתחיל מהרחב ונצטמצם למיקרו. אז אנחנו בקבר, שוב, לא סטנדרטי. הקבר הזה הוא לא מערת קבורה רגילה, זה קבר מיוחד בגודל שלו, גם בגודל של החדרים. זה בערך ארבעה מערות קבורה נכנסות בתוך החדר הזה, וגם בכמות של הוא קבר מאוד מאוד משוכלל, יש לו המון המון חדרונים, כן, המשך גם באותו מפלס וגם מפלסים תת-קרקעיים, שאתה יורד עוד מפלס ולפעמים עוד מפלס, כן, יש כאן המון חדרים ובכל חדר יש לא מעט כוחים. זה מאפיין, דרך אגב, כמות של החדרים בתוך הקבר, זה מאפיין קברים של אליטות, כן? קברים מפוארים, מונומנטליים, זה אחד מהמאפיינים שלהם, שיש הרבה חדרים, יש מעל שני חדרים בקבר. חבר'ה, אקוסטיקה פה מאוד מאוד קשה, אז מי שבפנים צריך להיות בשקט, חלק הוא ממש מוציא את הכל סתם. ואנחנו נראה עוד מעט, אנחנו נגיע למערת האשכולות ונראה עוד קבר מאוד מפואר מימי הבית השני. אז זה לא הקבר הסטנדרטי, כן? מפה אי אפשר ללמוד על הכלל, על המערות הפשוטות, אבל אפשר ללמוד גם על הכוך למשל, זה דבר שאפשר ללמוד. הכוכים פה, ואני אסייג את עצמי שוב, הכוכים פה הם לא סטנדרטיים, כי יש לנו שתי קומות של כוכים, אם אתם רואים. זה דבר לא סטנדרטי, בדרך כלל הכוכים הם רק בקומה הגבוהה, כן? ליד משכב האבן, ולא לא בשתי מפלסים. אז יש לנו כאן שני מפלסים של כוכים. הכוכים האלו הם היו מאוד, המשנה במסכת בבא בתרא מזכירה את הגודל שלהם, כן? הזכרנו ארבע אמות אורכו, רוחבו שישה טפחים, זאת אומרת משהו כמו 50 סנטימטר, אם אני לא טועה, וגובהו רומו שבעה טפחים. אז אנחנו ממש רואים כוך שדי תואם לעמות האלו, ואני לא אעשה לכם מדידות כאן, אבל הכוכים האלו רואים שיש להם איזשהו, הוא היה כוך כמרוני, לפעמים מוצאים אותם גמלוני, לפעמים מוצאים אותם עם תקרה ישרה, אבל מה שמעניין הוא כמור, התקרה שלו כמורה, אבל החלק העליון, החלק של הפתח שלו, החלק החיצוני, הוא נראה רבוע, מלבני. וזה בגלל הלוחות שהיו אוטמים את הקבר עם הלוחות, והמשענת ללוחות הייתה המלבנית. ולפעמים אנחנו אז רואים לוחות, לפעמים רואים אבנים בנויות, לפעמים אפילו אבני בוץ, כן, שסתמו את הקבר, לפעמים ממש בוץ שלקחו אבנים ואחר כך סתמו את זה בבוץ, וכל מיני דרכים. לפעמים היו כתובים על הלוחות האלו דברים, מצאו מעט, אבל מצאו כאלו, ובתוך הכוך אנחנו מוצאים הרבה פעמים את הנקברים בקבורה ראשונית או קבורה משנית, זאת אומרת ליקוט עצמות, או גם בגלוסקמאות, או גם בגם. זאת אומרת, רואים פה, לפעמים אתה תמצא בתוך כוך כמה נקברים, לפעמים תמצא אותם בכל מיני, כל אחד במצב אחר. עכשיו, אני חייב לכם על השאלה, למה חלק נקברו בגלוסקמאות וחלק לא נקברו בגלוסקמאות, ואני אספר את זה פה בקצרה, כי אני רוצה להמשיך מפה למערת האשכולות, ואני אגיד שבעצם יש לנו פה כל מיני צורות של קבורה בימי הבית השני,
כנראה הדבר הזה הוא לא במקרה, כן? זה לא שסתם בטעות, אני קברתי אותו בגלוסקמה, בטעות קברתי אותו בלי גלוסקמה. אלא הדבר כזה קשור כנראה לעניין אחר. אז אני בדקתי את האפשרויות. האם זה קשור אולי להבדלים בין גברים לנשים? והיינו שבערך אותו מספר של גברים ונשים היו בתוך גלוסקמאות. וגם ילדים, באופן מפתיע, כן, אפילו תינוקות, נקברו בכמות די דומה בגלוסקמאות ומחוץ לגלוסקמאות. אז מה הסיפור? אם אנחנו מסתכלים על ההבדלים בין המערות שהזכרתי, שיש מערות פשוטות ויש מערות מפוארות, יכול להיות שיש גם בתוך הקבר עצמו, בתוך המשפחה עצמה, הבדלים בין האנשים. בין אנשים שיותר חשובים לבין אנשים פחות. ואולי האנשים היותר חשובים זכו לקבורה יותר מושקעת, בגלוסקמאות למשל, או עם ליקוט עצמות, לא כולם היו מלקטים את העצמות שלהם. אז האפשרות הזאת היא קשורה באמת לעניין הזה של המעמדות בימי הבית השני, שגם בתוך המשפחה המורחבת היו אנשים יותר עשירים, יותר חשובים או פחות חשובים, וגם בתוך המשפחה עצמה, המשפחה הגרעינית, היו הבדלי מעמדות, ואני אסביר את זה. המשפחה הגרעינית של ימי הבית השני היא לא דומה למשפחה הגרעינית שלנו. היא יותר מורכבת, יותר מסובכת, אבל העניין שאותו רציתי להגיד זה שבתוך המשפחה הגרעינית יש לנו גם מעמדות של אבי המשפחה, זאת אומרת משפחה עצמה, וגם הנספחים של המשפחה. נספחים של המשפחה הם בעיקר עבדים, עבדים. כן, במציאות שאנחנו לא מכירים היום, אבל בעצם להרבה משפחות בירושלים היו גם עבדים שהיו בתוך הבית שלהם, שעשו את הכביסה, את הכלים, את הרצפה, שתפו את הרצפה, את כל עבודת הבית הם עשו, והם גם נקברו עם המשפחה. אבל הקבורה שלהם היא לא הייתה קבורה, בגלל שהם לא היו יהודים לגמרי, בוא נגיד ככה, חצי יהודים, אז הקבורה שלהם הרבה פעמים היא הייתה פחות מכובדת. החז"ל מספרים שלא מספידים את על העבד. אבל למרות שהיו מקרים חריגים שהספידו והתאבלו על העבדים, בדרך כלל לא מספידים ולא מתאבלים עליהם. אבל מה השאלה על איך קוברים אותם? אז חכמים לא מספרים לנו אם קוברים אותם בצורה שונה, אבל אפשר גם לנחש שאם אתה לא מתאבל עליהם, אז גם הקבורה שאתה לא משקיע בה כמו שאתה היית משקיע על בן אדם יהודי שהוא יותר חשוב. ולכן יכול להיות שיש כאן הבדלים עם מעמדות בתוך המשפחה. הבדלי המעמדות האלו גם קשורים גם למי יקבר בגלוסקמה ומי לא. ראשי המשפחה אולי יקברו בגלוסקמה, ושאר אנשי המשפחה לא יקברו בגלוסקמה. ולפעמים גם אם יש לך הרבה גלוסקמאות בקבר, ויש קברים כאלו, עם למשל 30 גלוסקמאות, אז לפעמים אתה תמצא שיש כל מיני סוגים של גלוסקמאות. וכאן אני בחטף אני מחזיר את החוף שלי על הגלוסקמאות, ואם תראו בדפי עזר של הסיור, תראו שיש כל מיני סוגים של גלוסקמאות, יותר מפוארות, פחות מפוארות, והכמויות שלהם בקבר משתנות. כמה שיותר הגלוסקמה מפוארת ומושקעת, היא תהיה יותר נדירה בקבר. ולכן גם הסבירות שיש שם מי שנקבר בגלוסקמאות היותר מפוארות זה האנשים היותר חשובים במשפחה, ומי שנקבר בגלוסקמאות הפחות מפוארות היותר פשוטות זה אנשים פחות חשובים במשפחה, ומי שקבור בלי גלוסקמה יכול להיות שהוא לא חשוב בכלל מאיזשהו סיבה, יכול להיות הוא עבד ויכול להיות גם סיבה אחרת. כן, עוד שאלה. כן, רוב הכוכים הם באותו הגודל, אבל יש כוכים יותר קטנים שהרבה פעמים הם נועדו לליקוט עצמות ובעיקר לאחסון של גלוסקמאות. כן? לפעמים גם יכול להיות שהאורקוסוליה הזאת, הדבר הזה קוראים לו אורקוסוליה,
כן? יכול להיות שהוא יחסן בתוכו, שמו פה גלוסקמאות, כן? לא סתם זה ישר ולא עקום כאן, כי יכול להיות ששמו פה גלוסקמאות שיחסנו כאן. החדרונים, לפעמים, אני לא זוכר לגמרי את התוכנית של המערה הזאת, אבל חדרונים ציעו גם במערה, בהרבה מערות שבהם מצאו, יחסנו גלוסקמאות בתוך החדרונים האלו. גם. יש פה פתח גדול, זה מה שכנראה לא רק הכברה נכנס אליהם. כן, פתח מפואר, לא מוצאים הרבה כאלה, רוב הקברים הם לא הם כאלו. יכול להיות שגם זה מורחב דרך אגב. זה יכול להיות שמורחב עם הנתון. בוא נסתכל, לא, האיתור יכול להיות בלי קשר, אבל יכול להיות מאוד שאתם צודקים גם. זה מאוד, זה חריג יחסית שיש פתח גדול. תודה. איזה שלך? הבאתי את המשנה במסכת שקלים בדף מקורות שלנו, אני לא אפתח אותה עכשיו, אתם מוזמנים לראות, שכתוב שם שבאדר, באחד באדר משמיעים על אחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכליים, ומתקנים את הדרכים ואת הרחובות ואת מקוואות המים, נכון? ומציינים את הקברים. אז אני טענתי שלמה לציין את הקברים. הסיפור, המשנה הזאת מדברת על עולי הרגל שעלו לירושלים, כן? ולפני הירושלים, לפני חג הפסח, חג עם הכי הרבה עולי רגל, ואחרי כל הגשמים שפקדו את העיר, אז היו צריכים הרבה תיקונים בעיר וגם מחוץ אליה. ולכן היו מתקנים את הדרכים, מתקנים, עושים שיפוצים של המקוואות המים, זאת אומרת טיוח ושיפוץ כללי, וגם היו מציינים את הקברים. עכשיו, למה לציין את הקברים? בגלל שצריך שאנשים שהולכים לירושלים ישמרו על התארה שלהם. אם אתה נוגע באמת בדרך לירושלים, אחר כך לא תוכל לאכול את קורבן הפסח. זאת אומרת, הלכת דרך כל כך ארוכה, הגעת לירושלים, ובסוף אי אפשר לאכול את קורבן הפסח. אז מה היו עושים? מציינים את הקברים. מסמנים עליהם בסיד מעל הקבר, מעל מערת הקבורה, וככה אנשים יודעים ששם יש קבר. אבל שוב אני אומר, למה לציין את הקברים? מה, אתה כל הזמן הולך על קברים? הסיבה היא בגלל שהדרך לירושלים עברה ליד הקברים האלו. ולכן היה מאוד מאוד חיוני לציין את הקברים, שלא תזדוג מהדרך, לא יודע, לצרכים או משהו כזה, ותפגע בקבר ותתאמה. ולכן היו מציינים את הקברים. אז הנה המקור שמקשר בין הקבר לבין הדרך. בסדר? מיכאי? הוא אתה. המיכאי? בסדר? קיבלת תשובה. זה מסורה שתמיד הייתה? לא, זה תיאוריה שלי. אני אמרתי את ההמצאה הזאת. הפירוש הזה הוא שפירוש שלי, של הדבר הזה. תמיד היה. אבל אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים אחר? בסדר גמור. אני פתוח להצעות נוספות. ונעבור למקום הזה. אז אנחנו עדיין בתוך האזור של המחצבה. כל האזור שסביבנו זה עדיין מחצבה של מהבית השני. אבל אם שמתם לב, הקבר הזה הוא מחוץ לאזור של גן הסנהדרין, ויש כאן אפילו איזה דרך שעוברת פה ממש מאחורינו, שאנחנו הלכנו לצידה, שהובילה אל הקבר הזה. ואני לא יודע, יכול להיות שיש כאן עוד קברים, אני לא מכיר אותם, אבל אתה רואה, יש כאן איזו הרגשה שהקבר הזה הוא יחידה, אחוזת קבר מבודדת יחסית, כן? מנותקת מהשאר. היא גם כאן היא ממצא, לא יודע אם על הדרך עצמה, אבל לא רחוק מהדרך, כן? הדרך הולכת ממערב אלינו, כן, הולכת צפונה לכיוון השומרון ויורדת כיוון כביש מבוא חורון 443, מעלה דרך בית חורון, ואנחנו נמצאים בחצר קבר מאוד מרשימה. אתם רואים איזה גודל, מאוד גבוהה וחצובה, ובמרכז הקבר, במרכז החצר, יש לנו את הפתח המרשים מאוד הזה של מערת הקבורה, ומי שלא עמד בפתח שלה לא יכול להבין כמה היא מרשימה, בגלל שהגמלון, עוד שנייה אתם תיכנסו ותראו את זה, בגלל שהגמלון זה רק פתיח למה שיש מתחת לגמלון, במשקוף הכניסה. ולפני שאני אשכח, אנחנו נמצאים כבר לא בסנהדרין, אלא כבר בשכונת רמת אשכול. ולמה קוראים לרמת אשכול רמת אשכול? קודם כל לוי אשכול, ושנית לכל מערת האשכולות,
שאם רואים, אם אתם שמים לב, בגמלון שלה, יש לנו כאן סריגים וכפנים של אשכולות, ענבים, כן? אז חיברו את לוי אשכול, למערת האשכולות, והנה לנו רמת אשכול. יש לנו עוד איתורים בתוך מלבד הפריז שמסביב לדלת ולפתח, והאומנות עם האיתורים של הכותרות בצדדים. הגמלון שלנו, שימו לב, יש בו, חוץ מהאשכולות, יש בו גם סמל, איזושהי רוזטה, שושן, במרכז שלה, ומעליה יש איזשהו איזה לפיד כזה עם איתור צמחי. תירס. תירס, אוקיי? וגם מהצדדים, שני הצדדים, יש לנו רוזטות, כן? עם איתורים, זאת אומרת, יש גירלנדה כזה, זר מסביב, ובאמצע יש איתור של פרח, קוראים לזה רוזטה. האיתורים האלו מאוד מאוד שכיחים בגלוסקמאות של ימי הבית השני, כן? אז זה מאוד אופייני הדבר הזה, בעיקר על הגלוסקמאות, פחות על הקברים, אבל אנחנו רואים סמלים. עכשיו במשקוף מעל תכף תראו, ואפשר גם לראות את התצלום ששמתי לכם בדפי עזר, יש לנו כאן סוג של קריות כאלו עם איתורים. האיתורים האלו, את האמת, די מזכירים את האיתורים שיש לנו כאן. אני לא יכול להתחייב לכם על כל אחד ואחד, אבל יש כאן, אפשר להגיד, שלושה מסגרות, שלושה קריות כאלו, ועוד רגע אנחנו נדבר עליהם. גם פה, אם תשימו לב, עוד מעט, יש לנו איתורים של הרוזטות האלו, מעליהם יש איתורים צמחיים. זה מעניין שהאיתורים האלו, הם חוזרים על עצמם, והם דומים מאוד, בהבדלים דקים, אבל הם דומים מאוד למה שיש לנו כאן במשקוף. ועכשיו ניכנס ועכשיו נדבר שנייה אחת, לפני שאני ממשיך את הסבר על הסמלים האלו. נמשיך לתוך המערת קבורה, לא ניכנס עדיין, אתם יכולים אחר כך להיכנס, ואני אספר לכם שיש כאן ארבעה חדרים, חדרי קבורה, חוץ מאולם הקבורה המרכזי. אתם יכולים לראות את זה בתוכנית שיש לכם בפלאפון, כן? יש לנו חדר שהולך שמאלה, חדר אחד מלפנים ופנימי, ועוד שתי חדרים שהולכים בכיוון ימין. החדרים הכי מפוארים, את האמת, נמצאים מימיננו, כן? כבר החדרים האלו שאם תפנו כאן, תראו אותם. זאת מערת קבורה מאוד מאוד מפוארת, המערה הזאת. ואני רוצה לחזור לדבר על הסמלים שלה. הסמלים, בימי בית השני יש לנו הרבה סמלים, גם על בעיקר על הגלוסקמאות, אבל גם על איתורי הקבר. האיתורים האלו, קודם כל, הם מזכירים מאוד את מה שאנחנו רואים בירושלים, ובדגש על הר הבית או מסביב להר הבית, וזה לא סתם, כי האיתורים האלו מזכירים לנו, בעיקר לעולי הרגל, את מה שהם הולכים לראות בירושלים, את האומנות הזאת שקשורה למקדש, קשורה לקודש. הרבה פעמים אתם מוצאים גלוסקמאות עם איתורים של האבנים של הר הבית. אפילו יש מערה ממש קרוב לפה, בנחל צופים, אם לא זוכר קוראים לה אום אל-עבד, ויש שם ממש את האיתור כזה של אבני הכותל, כן? אז זה דבר, ויש איזה ועוד כמה מערות. אז קודם כל, הסמליות הזאת אפשר לפרש אותה כמשהו שקשור למקדש, כן? שאתה מקשר את עצמך למקדש, ו בעצם התרבות הזאת היא סביב התרבות היהודית הזאת היא סביב הדבר הכי חשוב להם, שזה בית המקדש. אולי זה הבנאים. רגע? לא, יש לך, אתה מבקש משהו. זה הסגנון. לא רחוק מפה מצאו את הגלוסקמה של סימון בנאי. אוקיי, כן. אולי גם פה קבורים, אלה שהתעסקו בה. כן, ובעניין בית המקדש, כמובן, יכול להיות. יכול מאוד להיות. אבל זה כולם, כאילו, כולם בנו, כולם היו, היה להם איזשהו סמל שרוצה לקשר את עצמם למקדש. עכשיו, דבר שני זה שהסמלים האלו, דווקא אני בוחר את הסמל הספציפי הזה, או הסמל הספציפי הזה,
הוא גם שאלה מעניינת, כן? זו שאלה שבאמת אנחנו שלא חיים בתרבות הזאת לא מבינים את השפה, לא את השפה המילולית, אלא השפה התרבותית שהם דיברו בה, הניואנסים שלהם. כל הדברים האלו אנחנו לא יכולים להבין, ולכן אנחנו לא יכולים לפרש את האיתורים האלו ולהבין באמת באמת מה הם אומרים. זאת אומרת, כל רוזטה כזאת עם ההבדל הקטן בין אחת לשנייה, בין הפרח הזה לפרח הזה, יש בו כנראה איזה הבדל משמעותי. אורית פלג ברקת מנסה את זה. אתה לא יכול להבין את זה לגמרי. אתה יכול לפרש קצת, אבל אתה להבין את התקופה. זה שייך המשפחה הזאת, וזה שייך המשפחה הזאת, זה של הצדוקים, וזה של היותר הסמל של הפרושים, אתה לא יודע, אתה לא יכול להבין את זה לעומק. וכתב, אם אתם רוצים להתעניין בזה יותר, כתב על זה על רגב, במחקר שלו מ-2006, פורסם בלבנט. הוא כתב גם על זה וגם על הנרות דרום, שיש שם נרות עם כל מיני איתורים. אומרים. וזה, רגע. אולי אחרי זה לכולם בקבוצה? את המאמר הזה? אני יכול לנסות, כן, תזכירו לי, אז אני אשלח. טוב, עכשיו, החידה הזאת, למרות שאני לא יכול לפרש מה הסמלים האלו אומרים לי, יש לי איזושהי הצעה שאני רוצה להציע בפניכם. את האמת לא סיפרתי אותה יותר מדי, אז אולי אתם מהראשונים ששמעתם, תשמעו את זה. זה שהאיתור, כן, חבר'ה? האיתור הזה שיש לנו כאן, ומי שלא קרוב לכאן יכול להסתכל על האיתורים בפלאפון שלו, זה הדף האחרון מערת האשכולות. יש לנו האיתור הזה, רגע, האיתור הזה יש לנו כאן ארבעה איתורים, אבל יש לנו כאן, שימו לב, יש כאן מסגרת אחת, אליה מחוברת עוד מסגרת, וכאן יש לנו עוד מסגרת אחת שלמה עם שתי איתורים, שתי הרוזטות האלו, השושנים, אחד ליד השנייה, שאין בהם משהו שהוא חוצץ, כן? אז זה עלי גפן? זה איתור נוסף צמחי כזה. עכשיו, אני מציע, כן? זה רק הצעה, אין לי דרך להוכיח את זה, שיש לנו כאן בעצם שלוש יחידות שנמצאות כאן, אולי שלוש משפחות, אולי שלוש משפחות גרעיניות בתוך משפחה מורחבת, אבל לכל, ובעצם האיתור הזה שפה מסמל את המפה של המערה. אמין. המערה מחולקת לארבעה חדרים, שלושה אגפים, ואגף הראשון מימין, מולכם, כן? הוא אגף עם חדר אחד. האגף הפנימי הוא גם אגף עם חדר אחד. האגף השמאלי והמפואר ביותר, הימני, כן? הימני והמפואר ביותר הוא עם שתי חדרים. כאן. מעניין. אז זה האפשרות שאני רציתי להציע בפניכם. אני לא יכול להוכיח את זה לגמרי, אבל זה גם בצורה מדריך של הדרכה זה גם נחמד. כמה כוכים יש? רגע, אני לא זוכר את המספר הכוכים, אתה יכול לפתוח בעדף, ואני רק אדבר על זה שיש לנו פה דוגמה אולי מפה עתיקה, ככה אני חושב, אבל מעבר לכך, יש לנו כאן סימון של ההיררכיה של המשפחה, כן? ומערות, ואני אחזור עכשיו, אני פותח כאן נושא נוסף, המערות המפוארות, עם כמה חדרים, מספר חדרים בכל מערה, המערות של עשירי ירושלים, הן הרבה פעמים מסודרות בצורה היררכית. זאת אומרת, הקבר של האנשים הכי חשובים, לא רק שהוא עם גלוסקמות הכי מפוארות, הרבה פעמים הוא נמצא במקום הכי ממודר, הכי פנימי בתוך הקבר. כן? והרבה פעמים זה גם מכוסה בהרבה אבנים, בהרבה כיסויים, ובדרך יותר קשה להיכנס אליה, הוא מאוד מאוד ממודר. אז ההצעה שלי שהאנשים הכי חשובים בקבר דווקא נקברו פה בחדרים הפנימיים שמימינכם, והמפה הזאת באה לתאר לנו את זה ולספר מי קבור בכל אחד מהחדרים לפי הסמל שאולי קשור למשפחה שלו והם מבצע משהו אחר. זהו. אז רגע, אז אני בעצם פה, אני מזמין אתכם מכאן להיכנס לתוך המערה, אבל גם אני אסכם פה לפני שאנחנו ניכנס, כי אולי מישהו עוד רוצה ללכת או להתפלל עכשיו או משהו כזה. אוקיי,
אני אסכם את זה שעברנו דרך ארוכה, עם הרבה הרבה מלל, כן? אני סיכמתי די הרבה דברים ממה שרציתי להגיד, וזה הרבה בזכות ההקשבה היפה שלכם והשאלות שפתחתם אותי והזכרתם לי דברים, אז אני מודה לכם מאוד. תודה רבה, מקווה שנהנתם. תודה. סליחה. אז מי שרוצה מוזמן להיכנס, זה יתפעל. תגיד לי, מה הדרך הקצרה?